נו, מה אתה להגיד לו? אתה רוצה להגיד לו משהו? קודם כל שני, אנחנו רוצים להגיד לך ערב טוב. דבר שני, אנחנו פה חוגגים. אנחנו הופכים את המקום. זה שימי, אח שלי. אח יקר שלי. אנחנו גמורים. יום יותר. שימי, בטק סולטר, הולך. לראות לימור. לארצות הברית. לימור? לארצות הברית. ניסה ישירה. זה לא פה איזו שלך לשני. זה לא פה לשני. ליד השירותים, ליד המראה. שני. ליד המראה. ליד המראה עם אותי. נצטרפנו. האם הספר שיצטרף אצלנו? מה נצטרף? תן לך ברכה מכל עם ישראל. תן לך לב בארצות הברית. לא צריך להרנץ. תן לך לב בארצות הברית. הנה בארצות הברית. אני באתי בארצות הברית. רגע, חבר'ה. רגע. תנו מילה טובה לשני פה רגע. מזל טוב. יש לי שאלה אליך. תגיד לי, מה קורה לך?